מרזאי תינוק כולו עובר על הפיקודים, מחצית השקל. למה מחצית השקל? למה חצי? אה? יש עשיר גדול, רוצה לתרום 100, רוצה לתרום כסף שלם. למה מחצית? עם ישראל צדיקים, אוהבים לעשות צדקה וחסד. פרסמו בקופת העיר שתרמו כמה מיליוני שקלים אנשים במתנות לאביונים. אשריהם ישראל. אז למה מחצית? אלא הקדוש ברוך הוא, איפה דווקא את החצאים? אה? בן אדם שלם, הקדוש ברוך הוא, אתה חושב את עצמך שלם, חושב שאתה מושלם, זה לא אצלי. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות, דווקא אוהב את אותם אנשים, שהם מרגישים את עצמם חסרים. לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה. תפילה לעני כי יעטוף, ולפני השם ישפוך שיחו. אתה שאדם מרגיש את עצמו עני, מרגיש את עצמו כלי שבור, הקדוש ברוך הוא אומר, זה בא אליי. בענבה, בחן, בכניעה, בשברון לבב, דווקא את התפילה שלא מקבל. אבל אדם שבא, והוא שבע, לא מרגיש כלום. למה כל התענית שלנו ביום הכיפורים ושאר הצומות? שאדם לא אוכל, הוא מרגיש את עצמו חלש, מרגיש את עצמו כלום, מה זה הגוף הזה? קצת לא מביאים לו לאכול, הנה, כבר אין לו כוח, כבר חלש. זה ייתנו מחצית השקל. עם ישראל מאדרים בזה. פעם הייתי באיזה שיעור, לפני פורים, כולם ישנים. אמרתי להם, תגידו לי, רבותיי, כמה זה מחצית השקל השנה? רק שמו כסף, כולם התעוררו לי. מה זה אומר 20? אומר 23, אומר 26. אומר, מה פתאום? אמם, עשיתי חשבון, 17%, 28. התעוררו לי, כבר לא יכלו להירדם. עם ישראל, צדקה וחסד, אוהבים לתת, ברוך השם. אבל אדם שנותן, יהיה בכניעה גדולה. היה בזמן הבעל שם טוב הקדוש, אדם אחד עשיר גדול מאוד, שהרגיש מעצמו שלא חסר לו כלום. ראה את החסידים הולכים, כולם נוערים לבית מדרשו של הבעל שם טוב. אמר, תגיד, לאיפה אתם הולכים כולכם? אמרו לו, זה כבוד הרב, עכשיו יש לנו טיש עם הבעל שם טוב, כל אחד עובר לידו, מה שמבקש מהרב, הרב מברך אותו, זה נהיה. טוב, אם אתם הולכים, אני אבוא איתכם. רואה כולם, מביאים פדיון נפש, עניינים לרב. מגיע לשם, עובר ליד הרב, הרב אומר לו, כן, מה אתה צריך? ברוך השם, כבוד הרב, אני לא חסר לי כלום. יש לי אישה, יש לי ילדים, יש לי כסף, יש לי... הכל. אמר לו, הרב, איפה אתה גר? אתה גר בקייב. אומר לו, נכון. אומר לו, תשמע, אתה תוכל לעשות לי טובה? לכבוד הרב, אני לא אעשה טובה בטח. אמר לו, תשמע, אני ארשום לך מכתב, אתה תביא את המכתב הזה לגזבר הכללי של ועד הצדקה של קייב. מוכן או לא? אמר לו, בטח כבוד הרב, כבודו ירשום. הוא שמח שעושה טובה לרב. הרב כותב מכתב בלי שהוא יראה, מקפל את זה, אומר לו, קח את זה, תביא את זה. טוב, שמח, שם את זה בכיס שלו. אבל ברגע שהוא הגיע לעיר שלו, כל העסקים וכל מה שיש לו, נשכח ממנו הדבר הזה. שם את זה בכיס, ולא נודע כי באו אל קרבנה. 10 שנים עברו מאז. אבל מה? את הפתק הוא שכח. באותם 10 שנים הוא ירד מנכסה ונעשה, אני מרוד אותו עשיר שהרגיש שהכל יש לו והוא לא חסר לו כלום. אחרי 10 שנים, אין לו מה לאכול אפילו. הוא החליט, אתה יודע מה, אולי אני אחפש בג'קטים שלי, אולי שכחתי שם פעם משהו, כסף, יהיה לי איך להחיות את נפשי. מחפש בג'קט שלו הישן, מוצא שם את המכתב שהבעל שם טוב כתב לו להעביר את זה לגזבר הכללי של ועד הצדקה של קייב. אומר, וואי, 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 תראה, הדף כבר נהיה צהוב, 10 שנים עבר. אני אלך יביא לו את זה, לגבי. מה יש לי לעשות? אין עסקים, אין כלום, הכל הלך. סוס ורוכב, או רמה בים. מגיע לשם. דופק בדלת, מי זה פה האחראי הגזבר הכללי? אמרו לו, היום מינו אחד חדש, קוראים לו חיים כהן. מה אתה צריך ממנו? אומר, אני יש לי מכתב מהבעל שם טוב להביא לו. חבוד, כנס. מגיע לשם, אומר לגבי, מחילה, זה הביא לך בעל שם טוב הקדוש את המכתב הזה. בעל שם טוב הביא לי? מאיפה הוא יודע שהתמניתי? היום התמניתי. פותח את המכתב, שימו לב מה כתוב במכתב. לכבוד הגבאי החדש שמינו אותו זה היום.
חיים כהן, וזה מתי כתב הרב? לפני 10 שנים. האיש הזה שמוסך את המכתב, הוא פעם היה עשיר, היום הוא עניין לו מה לאכול. אני מבקש ממך בכל לשון של בקשה, מהיום תיקח אותו תחת חסותך, ותביא לו קצבה חודשית כל חודש, יהיה לו איך להחיות את נפשו. ואני אתן לך סימן למכתב הזה, שאיך שתגמור לקרוא אותו, ידפקו לך בדלת, ויגידו לך בסימן טוב ומזן טוב, נולד לך בן בשעה טובה ומוצלחת. הוא רק קורא את זה, גומר לקרוא, דפיקות בדלת. מי שם? או רב חיים, מגיע לך מזל טוב, אשתך ילדה עכשיו בן. שתבח שמו לעד. איזה רוח הקודש מפעמת בליבו של הבעל שם טוב. 10 שנים לפני כן הוא צפה, שזה העשיר הגאה והשחצן שעומד לידו, עתיד להפך עליו הגלגל ולהיות עני מרוד, וככה הוא עזר לו להינצל בזכות זה שהוא שחרר לפתחו ובא לבקש ברכה. אדם צריך להיות שפל ברך, שפל קומה. אדם שנותן צדקה, מה ייקח איתו לעולם הבא? מה ייקח אותו? היום היה גם יום פטירת הבית חדש, בעל הבית חדש רבי יואל סיקריש. גאון הגאונים היה. היה גם מקובל גדול. הוא הוציא פירוש בית חדש. אם אתם תלמדו טור בית יוסף, טור חדש, טור של אור החיים, תראו מצד אחד של הטור יש את הפירוש של הבית יוסף, ששם הבית יוסף